אתם יודעים, הזיכרון של העם שלנו מורכב מהמון סמלים, שגם הם עזרו לנו לשרוד בגי צלמוות של ההיסטוריה. לכבוד תשעה באב החלטתי להביא לכאן שני מטבעות, העתק של שני מטבעות שנמצאים בדרך כלל אצלי במשרד. אלה מטבעות שנמצאו בחפירות בעיר דוד, וטבעו אותן הלוחמים לחירות ירושלים במרד הגדול. הם נכתבו בכתב העתיק שנשמר, כתב העתיק שלנו שנשמר למקרים חגיגיים כאלה. על המטבע הזאת למשל כתוב שנת 2 לחירות ציון. שימו לב לקד השמן, פח השמן. ועל המטבע הזאת שרואים בה גם את המנורה, כמה סמלי, כאן בקשת טיטוס, נכתב חצי השקל, ובצד השני כתוב ירושלים הקדושה. זה מאוד סמלי להביא, מכיוון שהשבויים, שבויי יהודה שהלכו כאן בתהלוכה, אפשר לראות את סמלי עצמאותנו, העבודה, את כלי המקדש, הם בטח הכירו את המטבעות האלה. וכשבנותיי הגיעו לכאן, אמרתי להם, תראו, רואים כאן את טיטוס רוכב במרכבת הניצחון עם אלת הניצחון ניקי, האלה רומא נוהגת בסוסים. מה נשאר מטיטוס לולא הזיכרון שלנו? תבליט בקיר? אבל אנחנו עדיין כאן, חיים וקיימים. אנחנו הצאצאים של אותם שבויים. זכינו בדור שלנו לחדש את מלכות ישראל השלישית, את עצמאותנו. יש בזה גם איזשהו מעגל שאנחנו יכולים לסגור אותו כאן כשאנחנו מביאים את המטבעות אל קשת טיטוס. וגם בזה נתנחם. עם ישראל חי.